ציפי לוי, אימא של הדר, הגענו לרגע. מה את מכינה לנו? לאפונטה, יאללה, קופטה חומסה. אימא שלך 10 דקות. זה מה שאני יודעת להגיד, קופטה חומסה. קופטה חומסה. זה מנת הדגל של כל יום שישי. בצהריים כל אחד ממלא צלחת עם קובה, עם כל המרכיבים שיש בפנים ובתי אבון. אז תפעילי אותי, מה אנחנו מתחילים? לקצוץ בצל עד לתוך הסיר עם קצת שמן. בבקשה. רסק. קצוץ קטן קטן כזה? לא, לא חייב. אוקיי. לא, אני יכול קטן קטן אם את רוצה. לא, תפעילי אותו, את לא מבינה. את לא יושבת. אני משתמש פה כמו שאת רואה, סכין חדה, לטובה לעבודה. אני שם את הבצל פנימה עכשיו? כן. אוקיי. חם. מאוד. נשווה את הרסק ביחד. אז יש לנו בצל ורסק, את הדלעת, איך אנחנו חותכים? בניות. אני אשים בפנים. אדר, איזה זיכרון המנה הזאת מעלה בך? יום שישי, אני חוזרת מבית ספר. וואה, זה היה. יש... סיר מלא קובות. סיר מלא. עם המוזגת, אני אוכלת. זה אוכל שמוזגים דרך אגב. נכון. כן. זה אוכל שמוזגים. מצקת, לצלחות עמוקות. אני אוהבת להגיד את המילה למים. ברור. ככה, עם בורקת וחלה. איזה שילוב מקסים. נכון? 12 נקודות כזה בדיאטה, נכון? רגע, חלה עם מטבוחה וחציל. מטוגן, ככה. ביס, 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 ביס. מרק, חם, חם. יפה. זה עדינות כזה. תגיד לי כמה מים? מרק, מרק. מרק. אפשר להוסיף עכשיו תבלינים, מלח, פפריקה מתוקה, אם יש. פפריקה מתוקה, יש. פלפל חריף, מיץ לימון. פלפל שחור? גם, אפשר, כן. מיץ לימון. ולתת לזה לרתוח. מה קורה עם הירקות? נכנסים עכשיו או אחר כך? הגזר נכנס עכשיו. הגזר נכנס עכשיו. כי זה צריך יותר בישול. אוקיי. מה, עיגולים כאלה? כן, עיגולים. בסדר. ואחר כך את ה... ממתי את מכינה את המתכון הזה, ציפי? מאז שאני זוכרת את עצמי. באמת? מאיזה גיל נכנסת למטבח? בבית אצל אמא לא הכנתי. אמא שלי זכרונה לברכה תמיד בישלה ותמיד היה אוכל, לא חשוב מה, אבל... שהתחתנו. עכשיו היא מביאה לי. עכשיו אני מביאה לידה. והיא מקפיאה, וזה באמת עובר מדור לדור עד לדור שלי. אני מאוד מודה שזה לא יעצר. אבל לא מצליח קובות, מה יהיה? איך אנחנו מכינים בעצם את העיסה שלנו? לא, אנחנו צריכים את הבשר. אוקיי. בשר טחון עם בצל קצוץ. בבקשה, תכניסי את הבשר לפה. אני אקצוץ לך שוב בצל. תקצוצי רק בצל, בבקשה. אם למדה, את רואה? תקצוץ לי. נגמר הסיפור. שריחה שהיא קוצצת בבית בצד. אמא, את מי זה? אמא שלך אמרה לי קודם שהיא רואה תוכניות שלי, שלא תחשבי. לא, לא, אני רואה תוכניות. שלא תחשבי. ברור שהיא רואה, אתה לא יודע. ואני כל פעם עמומה מחדש מהמהירות, מהטק, טק, טק. אני לא כזאת, אני לא זריזה ויודע מה, אבל אני בסדר. פה משלמים לי על כמות. אז אני עושה מהר, מהר, כן, שלא... בדיוק. כל התוכניות בישול האלה שיגעו את אמא שלי. היא התחילה להשתגע ולעשות כל מיני מתכונים מוזרים. כמה לשים לך? שניים מכל אחד. שניים מכל אחד. ולחיצה קלה. זה אף פעם לא טעמתי בקובה שמיר. למה? כן, סמיר? חומסה זה עם שמיר. כן. פתאום נראה לי שלבשל בשניים זה נחמד. בטח. זה לא כאילו עבודה סוליסטית, כי תמיד זה שף הוא שף, יש לי די שפע. מאבדים את הכל ביחד. מלח שמת? כן, שמתי מלח ופלפל. מלח ופלפל, אוקיי. אני אשן קצת, כי לא ישנתי בזה כמה חודשים, זה בזבוז זמן מבחינתי עכשיו. רגע, אתה בעצם, את יודעת, בחופשת לידה בעצם עכשיו, לא? חופשה. כמו זנזיבר. כן. את מתגעגעת לעלות על במה כבר? מאוד, האמת שעכשיו אני יוצאת בהופעה חדשה. מה היא מדברת? תנחש. הראה לי שאת עם ההוא. על השוק הפיננסי ועל עלייתו של דונלד טראמפ. לא, לא, בעיקר... מה את מספרת, נגיד, במופע החדש? בעיקר מקטרת, וזה מדהים. שזאת לא חופשה. זה מדהים עד כמה מתחברים לזה. וואו, איזה אלופה. וואלה, אני אף פעם לא ראיתי את זה כזה קרוב. כי את לא ראית, נכון. אני גם רוצה אחד לעשות. יו, איזה אלופה. רגע, רגע, קודם כל, לא יודע אם אני יכול לעשות בגודל הזה. עכשיו, אם יצא שזה נקרא או נפתח, אני עושה טלאי, לוקחת קצת, שמחברת. גם אתה סבבה. כזה? כן, אבל יותר לקהר את היד. אוקיי. תערה. ציפי, ציפי, רגע, אני רוצה שתבדקי.
אני רוצה שתבדקי. ואז... תראי, איזה תלמיד גרוע אני, שאני מראה לה עם הפנים לפתח, בגלל לשים אותו למטה ולרמות כמו שצריך. לא, ולעבוד עליי. טוב, אני רואה שאתם מסתדרים. מסתדרים טוב. אני בסלון. איך זה עכשיו? יפה. יפה. עכשיו אפשר לשים במרק. עכשיו אני שם פשוט. כשהמרק רותח, אפשר לשים. אפשר לשים במרק. תגידי, איך את הייתי עם אוכל בהיריון דרך אגב? וואו. כאילו, היה לך איזה קרייבינג כזה למשהו מסוים? שוקולד, ואני בן אדם שלא אוהב מתוק. באמת? בהיריון השתגעתי. שוקולדים, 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 מתוק, מתוק. אבל היא אהבה הכל, אדם אכלה הכל. אין לה בעיה. לא היה משהו... זה נחמד. עכשיו אנחנו קוצצים בעצם מנגול. קוביות דלת ואת המנגול. זה חתיכות, לא גדולות, לא קטנות, לא, לא. לא קטנות. על שתיים. כאלה. זהו. כן, שאפשר יהיה לראות אותם. אוקיי, קצת בפחד, ציפי, אני מודה. מה? קצת בפחד. נרתע. ואת הדלת. ודלת גם? כמה זמן עכשיו המרק הזה אמור להיבשל? זהו, עכשיו אני צריך לרתוח. אוקיי. אחרי נתיחה, מנמיכים גז בערך 13 שעה, חצי שעה, תלוי בעובי של הקובה. אני יכול לשים בצלחת? אה, בהחלט. אדר, אתה יודעת עכשיו מה קורה, נכון? מה, מה קורה? אני מוזג את המנה. מוזגים. אבל את לא תתאמי ממנה עכשיו. אנחנו הכנו גם מנה, ועוד מעט נעשה לך טעימה עיוורת, ואת תצטרכי לזהות בין המנה שאנחנו עשינו, לבין המנה של אמא ציפי. אהבתי את השעשועון. נכון? יש פרסים? הוא גם נושא פרסים, השעשועון. מה פרסים? לקבל את הסיר הביתה. הוא בחמוסתה. עלה, נתקעתי עם הקופתות האלה. אני שמעתי אבל שאצלכם כל השנה, עם מה היו אוכלים את זה? עם מצות? עם מצות. אבא שלי, זכרון לברכה, כן? ולשבור... תמיד היה לנו מצות כל השנה. מצות בבית. במקום שקדי מרק. אה, באמת? כן, כאילו, במקום שקדי מרק. אבא שלי לא אהב שקדי מרק, היה שם מצות יבשות. מה, כאלה? ככה? הנה, תראי, יש לי פה מצות. כן, וואו! בונה, ככה אתה מפורר. הייתי צריכה תוכנית כזה, אבל לא, יש פה השקעה. יש פה תחקיר מטורף. אני הייתי בתוכניות. פתחנו מפעל מצות עכשיו, במיוחד, אין פסח בכלל פה. כל המתכונים מחכים לכם באתר גודיז.